תכף נתחיל, בין היתר, נהיה עם הסיפורים האלה. משנה לשנה הכוחה והשפעתה של סין מתעצמים, כאן בישראל נוהגים לראות במעצמה מהמזרח הזדמנות לשיתופי פעולה, כלכליים וטכנולוגיים. אבל דוח חדש של חברת הסייבר הבינלאומית FireEye, שבו נחשפת מתקפת סייבר נרחבת על מטרות ישראליות שהתרחשה בשנתיים האחרונות, מצביע גם על הסכנות והאיומים מצד סין. מחקר פורץ דרך שנערך כאן באוניברסיטת תל אביב בוחן את אחת הבעיות הכואבות שבהתמודדות עם מחלת הסרטן. החזרה של גרורות ממאירות אל גופם של חולים לאחר שנדמה שכבר החלימו ואין בגופם נגעים. אנחנו נבדוק איך המחקר הזה יכול לסייע לנו להתמודד עם המחלה. וגם אחרי ימים של ניחושים, שמועות, הערכות, לאו מסי, השחקן בעולם הכדורגל, נחת לפני כשעתיים בפריז לתשואות האוהדים. אנחנו ננסה להבין איך פריז הופכת אט-אט לבירת הספורט של אירופה, ואיך תראה הקבוצה שאליה הוא מצטרף עכשיו. אז סין היא כוח עולמי עולה, זה כבר ברור, אבל הפעילות שלה ברחבי המזרח התיכון תופסת תאוצה בשנים האחרונות. הפעילות הסינית שחותרת לעוד ועוד נקודות אחיזה כאן בישראל, אבל גם באפריקה ובמזרח התיכון כולו, היא לא רק מיזמי ענק בתחום התחבורה והתשתיות, אלא היא כוללת, כמה מפתיע, גם פעילות סייבר חשאית שלרוב נשארת מתחת לרדאר. עד שדוח של חברת הסייבר FireEye מגלה עשרות חברות, גופים וישויות ישראליות היו נתונות למתקפת סייבר סינית. ואיתנו בנושא הזה, תת-אלוף במילואים אסף אוריון, ראש תוכנית ישראל-סין במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-NSS, לשעבר ראש החטיבה האסטרטגית בצה"ל. שלום אסף. ערב טוב. למה זה בעצם אמור להפתיע אותנו שסין מרגלת ותוקפת בסייבר לא רק בוושינגטון וגם באיחוד האירופי, אלא גם כאן בישראל? האמת שזה לא אמור להפתיע, זה עניין של ציפיות. ישראל בעשור האחרון קידמה שיתוף פעולה כלכלי נרחב עם סין, עד שזה הגיע לכותרת של שותפות כוללת לחדשנות שנחתמה ב-2017. ואכן התפיסה העיקרית בישראל לגבי סין היא של הזדמנות כלכלית, ואת מרכיב הסיכונים אנחנו נוטים לייחס למה תחשוב ארצות הברית, מה תגיד לנו ארצות הברית ואיך תנזוף בנו. ארצות הברית. ובהינתן שכל זה קרה, מה השתנה הפעם שפתאום אנחנו שומעים בכותרות, כמו שאומרים אצלנו, שסין מרגלת ותוקפת בסייבר חזק חזק בכל המגרש כאן בישראל? אני חושב שישראל פה היא חלק מחזית עולמית שבה סין פועלת כמעצמה עולמית. בחודש האחרון שמענו גינויים מארצות הברית, מהאיחוד האירופי, מנאטו, כולם מפנים אצבעות מאשימות לסין על מתקפות שעניינן ריגול תעשייתי, ריגול עסקי, גניבת ידע בממדים נרחבים, אבל זה לא דבר חדש, זה כבר עלה בפסגת הנשיאים אובמה ושי ג'ינג פינג ב-2015. זאת אומרת שהסיפור כרגע הוא שהתופעות עולות לפני השטח, למעשה החולשה שעליה התבססה המתקפה הזאת, נחשפה על ידי מערך הסייבר הלאומי כבר ב-2019, ואני חושב שמה שיש כאן זה הדוח המפורט, או הסכום במילים, שהביאה החברה עם הפרטים של מי נפגע, מי עוד נפגע. ישראל מוצאת עצמה לצד מדינות בצפון אמריקה, באירופה, ובמזרח התיכון גם איראן, גם סעודיה וגם אנחנו. אבל יש פה עוד דבר. אם הזכרת את זה בדבריך, אם לפני חודש נשיא ארצות הברית, גם האיחוד האירופי, ביחד כולם יוצאים בהצהרה סביב הסוגיה הזו, מאשימים את סין בניהול קמפיין סייבר נרחב. אנחנו לא שומעים את ישראל מדברת בקולניות הזו. ישראל, על פי רוב, מדיניות החוץ שלה לא כוללת נזיפה במעצמות. רק, אוקיי. רק, נוזפים רק באיראן, לא במעצמות עולות, אתה אומר. איראן היא מעצמה אזורית והיא אויב מושבע, ולכן יש לנו הרבה מה לומר עליה, על ידידינו הטובים ועל מעצמות אחרות, ידידותיות יותר, ידידותיות פחות, אנחנו בדרך כלל לא עוסקים בחינוך שלהן. אבל אפשר להעביר מסרים תקיפים, לקרוא לשגר לנזיפה, בעולמות הדיפלומטיה ובעולמות שאתה מכיר משירותך בצהל, גם אפשר להעביר מסר שזה לא מקובל. יכול להיות שפשוט יוצאים מתוך נקודת הנחה שזה מה שסין עושה?
לקרוא לשגריר זה מדרגה יחסית גלויה, כי יש בה ממד רשמי, אתם כולנו זוכרים את הכיסא הנמוך וכדומה, אבל יש דרכים של ארגונים חשאיים ושל מדינות להעביר מסרים אחת לשנייה, אפילו בממד הסייבר אפשר לאותת אחד לשני. אנחנו לא אמורים להיות מופתעים מזה שסין, שיצא למוניטין, למרות ההכחשות, של משאבת ידע וטכנולוגיה בקנה מידה עולמי חסר תקדים, פועלת באותה צורה גם בישראל. אגב, זה לא נובע מאיבה, זה נובע מתרבות אסטרטגית ומדרך פעולה. אז בואו נשמע ביחד איך נשיא ארצות הברית, ביידן, מתייחס בכלל לאיום הפוטנציאלי של עולם הסייבר. הנה. But I think it's more likely we're going to end up, as if we end up in a war, a real shooting war, with a major power, it's going to be as a consequence of a cyber breach of great consequence. And it's increasing exponentially the capabilities. אבל מה שמעניין שסין לאו דווקא עושה את זה עבור היבטים ביטחוניים, אלא עבור מודיעין עסקי, עבור דברים שהם לחלוטין חלק מהחיים האזרחיים, הכלכלה. הכלכלה בסין היא ביטחון לאומי. כך מבססים שלטון מפלגה, יציבות חברתית, יציבות פוליטית, וגם ישראל צריכה לאמץ ליחסיה עם סין תפיסה רחבה וכוללת של ניהול יחסי כלכלה בריאים, פוריים ובטוחים בשני הממדים האלה. העובדה שעכשיו אנחנו ניצבים באותה משבצת יחד עם ארצות הברית במאבק מול סין, תשנה משהו בראייה ארוכת טווח? זה שארצות הברית היא בעלת בריתה הגדולה של ישראל, וסין היא שותפת סחר חשובה, אלה אינן חדשות, זה פשוט עובדות. אסף אריון, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו נעבור לנושאים אחרים בחדשות. פרשת ג'פרי אפשטיין שוב בכותרות, והפעם הנסיך אנדרו, שנחשד כמי שלקח חלק במעשה הזווה של אפשטיין, עומד במרכזה של תביעה שהוגשה לבית המשפט במנהטן. הנסיך הבריטי מואשם שתקף מינית את וירג'יניה ג'ופרה בעודה קטינה. יואב זהבי כתב תחום החוץ, אתה עם הפרטים הללו, והשאלה היא האם התביעה הזאת באמת תאפשר לנו לדעת קצת יותר על מעל עליו או מעל עליהם של השניים כנראה של עוד רבים. כן, אז קודם כל, לכאורה, המעללים האלה כבר נחשפו אפילו בסדרה בנטפליקס, צריך להגיד, גילי, שהיא מאוד מומלסת על פרשת ג'פרי אפשטיין. ונגיד שווירג'יניה ג'ופרי, הטענה שלי, היא שהיא הותקפה מינית על ידי אפשטיין בלונדון, על ידי הנסיך אנדרו, בלונדון, בזמן שהייתה בת 17, היום היא בת 38, צריך להגיד, היא חיה היום באוסטרליה, יש לה אזרחות אמריקנית, התחילה שם חיים חדשים. היא אחת מכמה וכמה בחורות שהאשימו את ג'פרי אפשטיין ואת המדם שלו, גיליין מקסוול, שהם בעצם סחרו בהן למטרות מיניות, גם באי הזה, באי התענוגות, במפרץ מקסיקו שאותו החזיק אפשטיין. גם הנסיך אנדרו, אגב, לא הכחיש שהוא היה באותו אי, אבל הכחיש שקיים יחסי מין עם אותה וירג'יניה ג'ופרי. מה, יש תמונה של השניים האלה ביחד. לפני שנתיים התראיין הנסיך אנדרו והכחיש שהוא האיש, ראינו את התמונה הזאת קודם, שהוא האיש שנמצא בתמונה. הוא נראה מזיע שם בריאיון לבי-בי-סי לפני כשנתיים, הוא אמר שזה לא יכול להיות הוא, כי יש לו איזשהו עניין שהוא לא יכול להזיע, ופה אותו לילה הוא בכלל הלך עם הבנות שלו לאכול פיצה. החשה הזאת כמובן לא התקבלה יפה בקרב הציבור הבריטי. בבית המלוכה גם הכחישו, אבל כמה חודשים אחרי הריאיון, לפתע הודיע הנסיך אנדרו שהוא פורש מכל התפקידים הציבוריים שלו. עכשיו וירג'יניה ג'ופרי מגיעה לבית המשפט הפדרלי במנהטן, שמה את הדברים על השולחן ואומרת, אני רוצה שהנסיך אנדרו ישלם על מה שהוא עשה לי בעת שהייתי קטינה. כשהייתי בת 17, אפשטיין כמובן לא יכול לתת את דעתו בעניין הזה. הוא כבר התאבד בתאו לפני כשנתיים. ואני רוצה להראות לך... אבל מקסוול? מקסוול הצורה, הוגש נגד הכתב אישום על סחר בקטינות, בדומה למה שהוגש בזמנו נגד אפשטיין, היא הצורה, המשפט שלה עדיין מתנהל, כמובן שהיא מתורשה, היא צפויה לעשרות שנות מאסר לכל הפחות, אם לא יותר מזה. ואני רוצה להשמיע לך ולצופים, גילי, דברים שאמרה אותה וירג'יניה ג'ופרי, זמן קצר אחרי הראיון, באמת לא כל כך, אני אגיד, לא כל כך משכנע של הנסיך אנדרו לרשת BBC לפני כשנתיים. הנה, בואי נראה. He knows what he's done and he can attest to that. So can you repeat that? We can't look to the mic step up. He knows exactly what he's done and I hope he comes clean about it. Thank you. אז תראי, בפרשה באמת צריך להגיד מזעזעת הזאת ש אף אחד לא באמת הואשם בה ולא שילם עליה עדיין. היו כתבי אישום, ג'פרי אפשטיין עצמו שילם על כך, הורשע למעשה לפני
יותר מ-10 שנים על תקיפה אחרת של קטינות. ולא בדיוק שילם, זו אולי ההגדרה לא הכי מדויקת. הוא השתחרר אחרי זמן מאוד קצר, כן, והוא ברח ככה לפני הזמן. יקיפה עשרות בחורות, עשרות קטינות לכל הפחות, שאפסטיין לקח אותה בדרך כלל קטינות מרקע מאוד עני באזור מיאמי, ובאמת בשנים האחרונות פתאום זה נפתח, אבל אפסטיין עצמו הצליח כביכול לברוח מזה עם ההתאבדות שלו בתא במנהטן. גיליין מקסוול, אותם אדם שגם היא מכחישה כמובן כל הזמן, יושבת היום במעצר, מחכה שהמשפט שלה יימשך. הנסיך אנדרו בינתיים נמצא בבריטניה, מתנהל כרגיל, הכל בסדר, אמנם הופשט מהתארים המלכותיים שלו, פרש מהמשרות הציבוריות, אבל ממשיך כאילו כרגיל. אולי המשפט הזה שלו, אם אכן יתקיים, אם אכן התביעה הזאת תתקבל, תחשוף לנו עוד פרטים על הפרשה, באמת מזעזעת. יואב זהבי, תודה רבה לך. תודה, גיל. זאת אחת התופעות הכואבות והקשות בהתמודדות עם מחלת הסרטן, לאחר טיפולים וניתוחים רבים, מצליחים להדוף את המחלה מגופם, אך אז, לאחר כמה שנים, הגידולים הללו חוזרים ומתגלות גרורות, פעמים רבות בשלב מתקדם של המחלה. מחקר חדש שנעשה כאן באוניברסיטת תל אביב מבקש לבחון בדיוק את התקופה הזאת, את הקופסה השחורה של הסרטן, לנסות לזהות את התהליכים המובילים להתפתחות של אותן גרורות. אנחנו רוצים לדבר על המחקר הזה איתך, פרופסור נטע ארז, ראש המחלקה לפתולוגיה וראש המעבדה לביולוגיה של גידולים סרטניים בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. שלום נטע. שלום, ערב טוב. אז בואי תספרי לנו קודם כל על המחקר, מה הוא מנסה לגלות, ואולי על השאלה איך בכלל אפשר להבין איך הגרורות הללו מתפשטות. אז כמו שאמרת, המחקר שלנו באמת מתמקד להבין, בהבנה של השלבים המוקדמים של הגרורות הסרטניות. ואנחנו מדברים על גרורות של סרטן שד אל הריאות. ובאמת, אם אנחנו נחשוב רגע על תמונה שמראים פה, זה תמונה של CT, של ריאות, שיש בהם גרורה. אם אנחנו נחשוב רגע על חולה בסרטן שד, שמתגלה הגידול הראשוני ומסירים אותו בניתוח, ואז אותה חולה עוברת טיפולים בכימותרפיה או בטיפולים ביולוגיים, ובהמשך היא עוברת מעקב, ולפעמים אחרי כמה חודשים ולפעמים אפילו אחרי כמה שנים, מתגלות גרורות באיבורים מרוחקים, ובעצם הגרורות הן אלה שהורגות מהסרטן. רוב מקרי המוות מסרטן הם בגלל גרורות ולא בגלל הגידול הראשוני. אבל כל מה שקורה בשלב הזה שבין הסרת הגידול הראשוני לבין זה שאנחנו מסוגלים, למשל ב-CT, לראות את הגרורות, זה קופסה שחורה, כי זה בדיוק השלב שאנחנו לא יכולים לראות מה קורה. אבל בעצם כל הדרמה מתרחשת בשלבים המוקדמים האלה. בעוד שבבני אדם זה קופסה שחורה, אנחנו יכולים להשתמש במודלים שבהם, מודלים של עכברים, שבהם אנחנו כן יודעים שיש מיקרוגרורות. ובעצם אנחנו מנסים לראות מה קורה בשלבים המוקדמים האלה, כשהנושא העיקרי שלנו זה לנסות להבין את הקשר בין התאים הסרטניים למיקרוסביבה. ואני אסביר למה אני מתכוונת. גידול סרטני הוא לא רק אוסף של תאי סרטן. הוא בעצם איזשהו איבר שמורכב מהרבה מאוד תאים של הגוף. תאים של הגוף של מערכת החיסון, של תאים של מערכת החיבור, משתתפים בתהליך הסרטני. הם בעצם מגויסים על ידי תאי הסרטן לעזור להם. ואנחנו ניסינו להבין את המסלולי תקשורת האלה מתוך מחשבה שאם נוכל להתערב בהם ולמנוע אותם, נוכל אולי למנוע גרורות ולא לנסות, מה שאנחנו יכולים לשים לעשות היום, לטפל במחלה גרורתית. כלומר, למנוע את האפשרות של התאים הללו להמשיך ולהתחדש, זו הכוונה? למנוע מהם לגדול באיבר החדש שהם הגיעו אליו. לגדול בשד זה מאוד שונה מלגדול בריאות או בעצם או במוח. זה בעצם מיקרוסביבה חדשה. אז תאי הסרטן שהגיעו לשם צריכים עכשיו ללמוד לתקשר עם שפה חדשה, שכונה חדשה. הם צריכים ללמוד את השפה. ובגלל זה לפעמים זה יכול לקחת כמה שנים עד שבאמת מופיעות גרורות. ואנחנו מנסים להבין מה נאמר שם, כמובן בשפה מולקולרית שתאים מדברים באחד עם השני, ולנסות לראות אם אנחנו יכולים להתערב בשיחה הזאת, בתקשורת הזאת, כדי למנוע באמת את הסגסוג של התאים הסרטניים באיבר החדש. ובמחקר בינתיים הצלחתם לשבש את השיח הזה? כלומר, להגיע למסקנה כלשהי שמאפשרת איזושהי תקווה? אז מה שאנחנו עשינו זה התמקדנו בתאים של רקמת חיבור, שנמצאים בעצם בכל רקמה בגוף שלנו,
ובודדנו את, קוראים להם פיברובלסטים, ובודדנו אותם מריאות נורמליות, מריאות עם מיקרו גרורות, ומריאות עם גרורות גדולות בשלב באמת סופי של ה... של התהליך, והסתכלנו, בעצם אפיינו את כל הגנים, את כל הגנים שמשתנים בתאים האלה. ועל ידי זה ראינו מה השינויים שקורים בשלבים המוקדמים ובשלבים המאוחרים של התפתחות גרורות. מה שראינו זה שהרבה מאוד מהשינויים קשורים למסלולים של דלקת. זאת אומרת, בעצם הגוף מפעיל תוכנית של דלקת ותוכניות של ריפוי פצע, כי זה מה שהוא חושב שקורה, ובאמת הראינו ב... אחד החלבונים שהתמקדנו בהם, שלפחות באחברים, אם אנחנו חוסמים את המסלולים האלה, אנחנו יכולים לעכב התפתחות גרורות. כמובן, המרחק בין להיות מסוגלים לעשות את זה באחברים, לבין טיפולים שהם רלוונטיים לבני אדם, הוא תמיד שנים. כן. אבל אנחנו... פרופסור נטה ארז. הדרך הנכונה, הדרך להגיע אל שם, זה לנסות להבין. זה קודם כל לעשות את שלב התגלית. כן. פרופסור נטה ארז, עם ההסבר הבאמת מבאר ומעורר הרבה מחשבות הזה, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו נעבור לנושא אחר. סעודיה, מי שפעם הייתה תומכת הגדולה ביותר של ארגון החמאס, מנהלת כעת מלחמת חורמה נגד אנשיו. השבוע אפילו הוטלו שם עונשי מאסר על 60 אנשי הארגון, על היחסים המדרדרים בין המעצמה האזורית לארגון הטרור, בכתבתו של כתב תחום הערבים, אלון אמיצי. ברצועת עזה נשאו השבוע עיניים לעבר סעודיה. שם קבע בית המשפט את גורלם של יותר מ-60 פעילי חמאס שנעצרו בממלכה. هناك بالفعل معتقلين لحركه حماس ومفلسطينيين في السعوديه بدون ذنب نامل من الشقاء في السعوديه انهاء هذا الملف والافراج عن هؤلاء الاسرى. לפני 3 שנים פתחו הרשויות בריאד בגל מעצרים של פעילי חמאס על חברותם בארגון והעברת כספים אליו. בחמאס הופתעו, שכן עד כה פעלו בממלכה בלי הפרעה. בחמאס קראו לשחרר את העצורים, אך בסעודיה לא נענו. חוץ מכמה בודדים, כל העצורים הורשעו ונגזרו עליהם עונשי מאסר. על מוחמד אל-חדרי, איש המפתח של חמאס בסעודיה, נגזר עונש של 15 שנה בכלא. هذول الارهابيين وش قصتهم؟ هذول استغلوا وجودهم بشكل نظامي في السعودية للقيام بأنشطة مالية مشبوهة لتمويل أنشطة إرهابية لفصائل وكيانات تقوم بعمليات إرهابية تزعزع وتضر الأمن القومي العربي. האירוע הזה הוא שפל חדש ביחסים בין סעודיה לחמאס. בעבר תמכו בממלכה בחמאס באופן גלוי. כיום בכירים סעודים מכנים אותו בפומבי ארגון טרור. سعد السفير اذا حماس حركة إرهابية في نظر السعودية طبعا هي الان مصنفه في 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 ظرف طبعا بعض الرؤيين بيتقربوت السعوديه لارضات ابريت ات السيبه لشينوي الجيشه هذا القرار قرار سياسي وليس قرار قضائي ان عندما تغيرت السياسه تم استخدام هذه الوسائل السابقه لتصبح جرائم لارضاء الصهاينه ليس اكثر من ذلك يعني על אף ההלם והכעס, בחמאס לא ממהרים לשרוף את כל הקשרים עם סעודיה. موقف الحركه اصلا هو الا تقفل باب لا مع السعوديه ولا مع غيرها هذه الابواب تبقى رهينه للموقف السعودي اذا اراد ان يفتحها فهي جاهزه عندنا للفتح. בימים אלה מנהיג חמאס اسماعيل הנייה שוהה באיראן, לשם הגיע להשתתף בהשבעתו של הנשיא החדש אברהים רייסי. בזמן שהיחסים של חמאס וסעודיה נחלשים, נראה שהיחסים עם האויבת המושבעת של הממלכה הולכים ומתחזקים. זה הרגע, הנה באה השעה. ומסי, אולי שחקן הכדורגל הטוב בעולם, עובר לפריז סן ג'רמן. החברים בקבוצה כבר מברכים, והאמת, כל אוהדי הכדורגל מחכים לראות מה בדיוק יקרה עם המעבר הזה. ואיתנו אורי לוי, מגיש הסקט שער בכאן, ועורך ומייסד בבא גול. שלום אורי. שלום, גילי, ערב טוב. ערב טוב, בואו נתחיל אולי מהחדשות. איך זה נראה בפריז לפני זמן קצר? הנה. וזה עוד לפני שיש חולצה ומספר והכל. נכון. אז למה כדאי לשים לב ביממה, אפילו פחות שנותרה עד למסיבת העיתונאים הרשמית מחר?
כן, אני מאמין ששווה לשים לב, אני בטוח שיהיו חגיגות גדולות, מעכשיו, מרגע זה ועד רגע ההצגה, חשוב להגיד, בצרפת, בפריז, הווקונס עכשיו, כולם בחופש, וכשמגיע כוכב בסדר גודל כזה, כמו ליאונל מסי, שזה מעבר לכוכב, זה באמת שחקן הכדורגל הגדול בעולם, וחותם על חוזה, באמת יוצא דופן מהבחינה הזאת שהוא התמודד עם המון המון לחצים במעבר מהמועדון הקודם שלו, ברצלונה, ומגיע לפריז, מועדון שמכיר כוכבים גדולים. אורי, בוא נדבר על זה, הוא מצטרף למה שנקרא סגל ארוך, נאמר, אמבפה, להמשיך לספור, זה גלקטיקוס דור ב' או גלקטיקוס בצרפתית? כן, לגלקטיק, לקיפ גלקטיק אפשר להגיד, כן, מי שזוכר בתחילת שנות 2000, אז ריאל מדריד עשתה איזה פרויקט גדול עם שמות מאוד גדולים, אבל מה שאנחנו רואים מפריז בקיץ הזה, זה באמת חלון העברות אולי הגדול בהיסטוריה של כל מועדון כדורגל אי פעם, סרחיו רמוס, קפטן ריאל מדריד, שגם מצטרף מוקדם יותר, אשרף חכימי, כוכב נבחרת מרוקו, שכבר מצטרפים לנאמר הברזילאי ואמבפה, הכישרון הכי גדול בעולם היום צרפתי, ואיתם עכשיו ליונל מסי, אני לא זוכר כזה דבר ב-20 שנה פלוס שאני חי את עולם הכדורגל, וזה באמת נראה קבוצה שקשה היה לדמיין בכלל שנראה את זה בחיים האמיתיים ולא באיזשהו משחק מחשב, והדבר הזה מתאפשר רבות באמת בזכות העובדה שפריס סן ז'רמן היא נתמכת על ידי בבעלות QSI, קרן הספורט הקטרית ממדינת קטר, שבאמת נותנת להם אופציות כלכליות בלתי נגמרות. אז בוא באמת נדבר על זה, על מי יכל היה לדמיין את העליונות הצרפתית הזו בכדורגל האירופי או בכלל. קטר ממש מתכננת להיות הכי טובה בעולם, או לפחות להיות בעלת קבוצת הכדורגל הכי טובה בעולם? כן, אני חושב שהרגע C הזה הוא רגע, כמובן, רגע גדול לליגה הצרפתית, רגע גדול לאוהדי פריס סן ז'רמן ולאוהדי מסי בכלל בעולם, זה רגע לא משמעותי. לא בטוחה שאוהדי מסי כל כך אוהבים את הצעד הזה, אבל בסדר. תראה, אוהדי מסי אוהדים אותו, אבל נכון, כאילו, תכף ניגע אולי בנקודות הרומנטיות שנפגעו פה אולי בסיפור, אבל מבחינת קטר, שיצא פחות או יותר לפני 20 שנה לפרויקט כדורגל גרנדיוזי, שכלל גם אקדמיה ענקית אספייר, גם הצעה לאירוח מונדיאל 2022 שהתקבלה, ורכישת פריס סן ז'רמן לפני עשור, אנחנו מדברים פה על רגע סי, שאם הוא יתחבר לזה שפריס סן ז'רמן תזכה בליגת האלופות, לראשונה בהיסטוריה שלה, עם לאו מסי ככוכב הראשי, ואז מארחת את מונדיאל 2022 בחורף הבא, וואו, וואו, כמו שצריך להגיד, אוללה. ממש ככה. תרשה לי קצת לבאס, אורי. נו, קדימה. מסי מגיע עם הזנב בין הרגליים. למה? כי אדם שבוכה בכל כך דמעות, שאתה יודע, אני לא חושב שיש מישהו שלא האמין לו. אני בספק אם הוא באמת בלב תמים רוצה את המעבר הזה. מה קורה שם? זהו, זה נקודה מעולה. באמת היה קשה להישאר אדיש, אפילו שראינו בסופו של דבר בן אדם שהוא מיליארדר מכדורגל, כן? בוכה מול המצלמות, זה חשוב לזכור, אבל אי אפשר היה להישאר אדיש לדבר הזה. מסי וברצלונה כבר סיכמו בעצם על המשך ההתקשרות, על זה שהכוכב ימשיך עוד שנה, עוד שנתיים עם אופציה לשלישית, אבל ברצלונה בגלל תסבוכות כלכליות ובירוקרטיות בינה גם בין הליגה הספרדית והרשויות, רשויות העבודה בספרד, לא יתאפשר להם להחזיק את ליאונל מסי כלכלית. שני הצדדים רצו, זה לא יתאפשר. ככה לפחות זו הגרסה הרשמית. בעולם הכדורגל תמיד קוראים עוד דברים ועוד שיקולים מאחורי הקלעים. זה חשוב לזכור. אבל אני חושב שבאמת כמה טוב שיש את הכסף הקטרי בשביל להציל את ברצלונה מהברוך. כן, אני אגב האמנתי לדמעות באיזושהי צורה, אני מסכים איתך, זה קשה, ואיפשהו גם אנחנו בעולם הכדורגל המודרני ובכלל בעולם שאנחנו חיים בו, אוהבים לראות דברים שהם באים וצומחים מהמשכיות, וליאונל מסי וברצלונה זה משהו שהלך ביחד יותר מ-20 שנה, וגם כל מי שרואה כדורגל, עובד בכדורגל, חי את המשחק, ראה את הדבר הזה הולך ומתפתח לנגד עיניו, זה קשה היה לא להתרגש מלראות אותו בוכה, כי ראינו אותו הופך להיות הדבר הכי גדול אי פעם במשחק הזה במדי ברצלונה, עכשיו אנחנו נראה אותו בפריז, זה משהו אחר לגמרי. אורי לוי, תודה רבה לך, אני יודעת מה אתה תעשה מחר בצהריים. זה ברור, כן, כן. אנחנו נעשה עכשיו הפסקה קצרה, אחת ויחידה, שתי דקות, ואנחנו חוזרים, תישארו איתנו. התחזית בחסות.
כשלכולם נגמר האוויר, סטאר 7 חוזר עם מדליה. שונים סטאר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. התחזית בחסות. כשלכולם נגמר האוויר, סטאר 7 חוזר עם מדליה. שונים סטאר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מה לנו היום? פה יוחנן הטביל את... קונוסום מוסולוסום פוסוסוסום. קרן להתאבל. ועוד אחת, כאן 11. לקחת קצת מכל דבר, לשים חמצוצים, רוטב עגבניות, להפריש חלה, לעשות להשפריץ אותו, שיהיה צלחות יפה. מה קשור? בוא לאכולת. אבא לב ואימא לב. שמה ישראל, מה זה? ביצים של בת יענה. בואו לאכול איתי, עונה חדשה וכשרה, ראשון עד חמישי. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. עונת ההבנרה נענה את הבית החלה. דן דיזיין סנטר. הפיינטים של מגנום, לשבור ולהתענג. Made to be broken. מגנום, להתמסר לתענוג. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. עקב העלייה בתחלואת קורונה קשה, בעיקר בקרב בני 60 ומעלה, משרד הבריאות ממליץ לחסנם במנת חיסון שלישית. מנה זו היא למעשה מנת דחף, בוסטר, שמטרתה להעלות שוב את התגובה החיסונית וכך להגביר את יעילות החיסון. קבלת החיסון השלישי צפויה להגביר את ההגנה מפני ההידבקות, להפחית את התחלואה הקשה ולהציל חיים. אני כבר התחסנתי במנה שלישית. לכו להתחסן. אנחנו חזרנו, ועכשיו אנחנו נוציא אתכם אל הסיור היומי שלנו מסביב לעולם, רק ב-80 שניות. De esta calenda es visibilizar la presencia indígena en la Ciudad de México para que sean reconocidos nuestros derechos por parte del gobierno de la Ciudad de México. Heute auch ausdrücken, wir haben auch eine schwierige Zeit gut miteinander bewältigt. Wir können wieder durchatmen, wir können durchstarten. Es passiert auch wieder was nach dieser schwierigen Corona-Zeit. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. מחר, בדיוק באותה שעה, יהיה כאן מואב ורדי. עד אז, שיהיה לכם המשך ערב נעים. להתראות.